שלום, תודה שחזרתם אליי. הגענו לבדוק את ההשפעה של הפעולה השלישית והאחרונה על הדטרמיננטה. אז בואו נזכר במה שכבר עשינו ונמשיך הלאה. אז שוב, דטרמיננטה זו התאמה מהמטריצות לשדה, עבור מטריצה מסדר 1 על 1 זה פשוט המספר, עבור n גדול שווה ל-2 אפשר לחשב דטרמיננטה כסימן מספר מינור לפי שורה i כרצוננו או לפי עמודה j כרצוננו. מה עוד ראינו? ראינו ש... דט-A שווה ל dAT, ולכן כל דבר שעושים על שורות אפשר לעשות גם על עמודות. ראינו כבר את ההשפעה של שתי פעולות אלמנטריות על הדטרמיננטה. אם אנחנו מחליפים שורה, שתי שורות, או מחליפים שתי עמודות, זה משנה את הסימן, כלומר דט-A שווה למינוס ל b אם לא, כופלים שורה או כופלים עמודה בסקלר אלפא שהוא שונה מ-0, זה מכפיל את הדטרמיננטה פי אלפא. ולכן כשאנחנו מחשבים את הדטרמיננטה, אם רוצים לשמור על הערך, מחלקים באלפא. דבר נוסף שראינו, ואנחנו נצטרך את זה הפעם, שאם יש לנו מטריצה ואנחנו מחשבים סכום של סימן, מספר ומינור, אבל הסימן והמינור לקוחים משורה i, והאיבר לקוח משורה j, כש-i שונה מ-j, אנחנו מקבלים שכל הסכום הזה הוא אפס, כי זה שקול לחישוב דטרמיננטה של מטריצה עם שתי שורות זהות. עכשיו בואו נעבור לפעולה השלישית והאחרונה. נתחיל כרגיל מדוגמה. A שווה למטריצה 1, 2, 3, 4, הדטרמיננט של A שאנחנו רוצים לשמר את הערך שלו, זה 1 כפול 4 פחות 2 כפול 3 שווה למינוס 2. רוצים לעשות פעולה מסוג 3, לתקן מה שמקלקלים, ובסוף להישאר עם המינוס 2. אז בואו נעשה את הפעולה הטבעית, שזה אגב, מה שהיינו עושים לו הדבר הזה היה חלק מאיזושהי מטריצה גדולה, היינו רוצים לקבל משולשת, מה היינו עושים? לא כופלים בסקלר ולא מחליפים שורות. במקרה הספציפי הזה, מה שהיינו רוצים לעשות, זה בדיוק הפעולה שכתובה לי פה. r2 מקבל, r2 פחות 3, r1. שנוכל לאפס את השלוש שכתוב כאן. אז בואו נעשה את הפעולה. על הדטרמיננטה כמובן, לא על המטריצה. אז הנה, d a שווה ל של 1, 2, 3, 4, ובואו נעשה את הפעולה. r2 מקבל r2 פחות 3r1. מה אנחנו מקבלים? 3 פחות 3, 0, 4 פחות 6 מינוס 2, שורה ראשונה לא נגענו, והנה קיבלנו מטריצה משולשת. ולכן הפעם אפשר פשוט לכפול את האלכסון. 1 כפול מינוס 2, פחות 2 כפול 0, למרות שלא חייבים לכתוב את זה, כי היא כבר משולשת, ואנחנו מקבלים מינוס 2. נכון, קיבלנו בדיוק את אותה התוצאה. ועכשיו, שימו לב, נניח שהיינו יודעים, שאם, היינו יודעים מראש, שאם אנחנו עושים פעולה מסוג 3, כלומר להוסיף לשורה כפולה, של שורה אחרת, לשורה i אני מוסיפה כפולה של שורה j, הדטרמיננטה לא משתנה. אז היינו יכולים לעשות את זה ללא קנסות. כן, אתה מבסוט, בוודאי שאתה מבסוט, כי זו הפעולה הכי נפוצה שאנחנו עושים. לכן, כל עוד אנחנו עושים פעולה מסוג הוספה לשורה כפולה של שורה אחרת, הקנס חינם. לא צריך לתקן שום דבר, אבל אם מאיזושהי סיבה במהלך הפעולות שאנחנו עושים מחליפים שורות או עמודות או כופלים שורה או עמודה בסקלר, צריך לשלם את הקנס המתאים, החלפת סימן או חילוק בסקלר. זהו, עכשיו נוכל לנסח, להוכיח ואחרי זה לראות דוגמה ולהתחיל לחשב דטרמיננטים גדולים. אז הנה המשפט. A מטריצה ריבועית, אלפא סקלר, ושימו לב, הפעם לא כתוב אלפא שונה מ-0, סקלר כלשהו. תהי B המטריצה המתקבלת מ-A על ידי ביצוע פעולה, RI מקבל RI ועוד אלפא R J, מוסיפים לשורה I, אלפא פעמים שורה J, או CI מקבל CI ועוד אלפא C J, העמודה ה-I מקבלת אלפא פעמים עמודה J, כמובן ש-I שונה מ-J. אז דט-A שווה דט-B. הדטרמיננטים שווים. בואו נוכיח. אז אנחנו נחשב את הדטרמיננטה של A לפי השורה ששינינו, כלומר לפי שורה I. אפשר לחשב דטרמיננטה לפי שורה או עמודה כרצוננו. במקרה הזה אנחנו מחשבים לפי שורה I שאותה שינינו. מה מקבלים? דט-A שווה סימן מספר מינור, כש... אינדקס השורה i קבוע, והאינדקס הרץ הוא אינדקס העמודה, מחשבים לפי שורה i. עכשיו, נחשב את הדטרמיננטה של b. אבל רגע, כשניגשים לחשב את הדטרמיננטה של b, גם לפי שורה i, השורה ששינינו, בואו נראה מה הקשר בין אברי b לאברי a. בשורה ה-i של b, מי יושב? האיברים של השורה ה-I של A, ועוד מה שהוספנו. מה הוספנו? אלפא פעמים האיברים של השורה ה-J, A, J, K. ומה קורה בשאר איברי המטריצה B? נכון, שאר האיברים יהיו שווים לכל שורה L שהיא לא השורה ה-I, כולל שורה J, B, L, K שווה A, L, K. אין שום הבדל בין איברי B לאיברי A. כולם זהים פרט לשורה ה-I. בשורה ה-I יש לי את מה שהיה, ועוד אלפא פעמים, האיברים של שורה J. עכשיו נחשב את הדטרמיננטה. הנה רשמתי לעצמי מה הם איברי B כדי שנוכל להציב, ובואו נתחיל לחשב את דת B. כמובן, אנחנו מחשבים לפי שורה I. מקבלים סימן מספר מינור של האיברים במטריצה B לפי שורה I. k זה אינדקס העמודה שרץ, i זה האינדקס הקבוע כמחשבים לפי שורה i, סימן מספר מינור. מהם מה המינורים של b? מה האיברים של b? עכשיו אנחנו נציב b, i k, כלומר במקום b, i, k אני מציבה a, i, k ועוד אלפא a, j, k. במקום כל מינור, מאחר והאיברים במינורים זה לא השורה האית, זה השורות האחרות, לכן מה שאני מציבה זה המינורים של b יהיו זהים למינורים של a, ולכן, כי במינור ה-m-i-k של b מחקנו את השורה ה-I, מחקנו את השורה השונה, ולכן כל האיברים פה זהים בדיוק לאיברים שבמטריצה a, ולכן m, b, המינור של b זהה למינור של a. בואו נכתוב את כל זה. הנה שינינו את b, ו-m, b הפך ל-m, a, ואלה ה-b'ים החדשים. עכשיו מה קיבלנו? סימן איזשהו מספר עם סכום באמצע, ומינור. בואו נפצל את הסיגמא לשתיים. ניקח סימן האיבר הזה והמינור, ועוד סימן האיבר הזה והמינור המתאים. מה אנחנו מקבלים? שתי סיגמאות, הנה הראשונה והנה השנייה. כבר ראינו את זה בעבר, יש פה אלפא, לא תלוי ב-K, נוציא את האלפא מחוץ לסיגמא. הנה, הסכום הראשון, לא היה בו אלפא, לא שינינו, בסכום השני הוצאנו את האלפא החוצה. עכשיו בואו נראה מה כתוב כאן. המחובר הראשון זה בדיוק דת A, זה חישוב הדטרמיננטה של A לפי שורה I. האינדקס K הרץ זה אינדקס העמודה, אינדקס השורה הוא קבוע, I. לכן זה חישוב הדטרמיננטה של A לפי שורה I, לכן המחובר הזה הוא דט A. למה שווה המחובר השני? שימו לב, סימן מספר מינו, אבל יש לי כאן סימן ומינור של שורה i, אבל יש לי את האיבר של שורה j. שיעור קודם הוכחנו שהסכום הזה שקול לחישוב דטרמיננטה עם שתי שורות זהות, ולכן הוא שווה 0. אז מה קיבלנו פה בסך הכל? That a ועוד Alpha כפול 0 שווה That a, ולכן קיבלנו שכאשר עושים את הפעולה מסוג 3 על השורות או על העמודות, הדטרמיננטה של המטריצה B שמתקבלת שווה בדיוק לדטרמיננטה של A. לא משפיע על הדטרמיננטה, וזה מסיים לנו את ההוכחה. בואו נראה דוגמה. נחשב את הדטרמיננטה הבאה. יש לי פה מטריצה 4 על 4, ואני רוצה לחשב את הדטרמיננטה של A. מה אנחנו נעשה? נבצע פעולות אלמנטריות, נקבל משולשת ונכפול את האלכסון. אז דבר ראשון שאנחנו עושים, מאפסים את 2. איך מאפסים את 2? r2 מקבל r2 פחות שני r1. תבצעו את הפעולה, זה מה שקורה, r1, r3 ו-r4, לא שינינו. מה עכשיו נעשה? נכון, נאפס את 3. מה הפעולה? r3 מקבל r3 פחות 3 r1. זאת התוצאה שיוצאת, וכל הזמן שימו לב, אלה פעולות שלא משפיעות על הדטרמיננטה, ולכן אני לא משלמת קנסות, אני לא משנה ולא מתקנת שום דבר. אבל זהירות, אנחנו עובדים כל הזמן בין שני קווים ישרים, אנחנו עושים את הפעולות על הדטרמיננטים, לא על המטריצה. הפעולה השלישית תהיה לאפס את השלוש שנמצא פה, הנה. r4 מקבל r4 פחות 3r1, זאת התוצאה שמקבלים. ועכשיו שימו לב, שלושת הפעולות האלה, יכולנו לעשות אותן בפעם אחת. פשוט לכתוב את שלושת הפעולות כאן, לא היה צריך לתקן שום דבר, ואז הדטרמיננטה שנמצאת פה, הייתה כתובה לי כבר פה למעלה. הייתי מקצרת את התהליך. וזה בסדר, זה מותר. כל עוד אנחנו זוכרים שכל הפעולות האלה לא משנות את הדטרמיננטה. עושים פעולות כאלה, מותר לעשות אותן בו זמנית באותו שלב. בואו נדגים את זה על השלב הבא בדירוג. את 2 ו-4 אנחנו נאפס בו זמנית באותו שוויון, במקום לעשות שווה ועוד פעם שווה, נעשה את זה בפעם אחת. הנה, R3 מקבל R3 ועוד שני R2, פעולה מסוג 3 לא משפיעה. r4 מקבל r4 ועוד 4r2, פעולה מסוג 3, לא משפיע. מה מקבלים בסוף? מקבלים את הדטרמיננטה הזאת. הדטרמיננטה שכתובה פה, שווה בדיוק לדטרמיננטה שכתובה פה, ששווה בדיוק לדטרמיננטה הזאת ולדטרמיננטה הזאת שאותה אנחנו רוצים לחשב. זהו, נשאר לנו רק לאפס את מינוס 5 באמצעות מינוס 5, הפעולה שעושה את זה, r4 מקבל r4 פחות 3, והנה הגענו למקום המיוחל, דטרמיננטה של מטריצה משולשת, ולכן למה זה שווה? מכפלת אברי האלכסון, כי היא משולשת עליונה, ולכן מקבלים כפול 1 כפול מינוס 1 כפול מינוס 5 כפול מינוס 8, שזה בדיוק מינוס 40. נראה לי שזה הרבה יותר פשוט מלחשב, שימו לב שאין לנו פה שום אפסים, אי אפשר היה לקצר, כל שורה שהיינו בוחרים לעבוד, היה לנו לפחות שלושה מינורים מסדר שלוש לחשב. לעומת זאת, עשינו כמה פעולות אלמנטריות על השורות, שילמנו את הקנסות שצריך, שהפעם לא היה, וכל מה שנשאר לעשות בסוף, אחרי שעשינו דברים שאנחנו מכירים, זה לכפול את אברי האלכסון. עכשיו, בשיעור הבא, אנחנו נחשב דטרמיננטים על ידי שילוב כל הפעולות ביחד, גם בסוג ראשון, גם מסוג שני וגם מסוג שלישי. אבל עכשיו אני רוצה להראות לכם עוד דוגמה מאוד מאוד חשובה, ושימו לב, אנחנו רוצים לחשב את הדטרמיננטה הבאה. 3, 7, 5, 4, משהו מסדר 2. תגידו לי. מה, אבל את זה אנחנו כבר יודעים לחשב. נכון, שימו לב אבל מה אני רוצה להראות לכם. נניח לרגע שהדבר הזה הוא חלק ממשהו קצת יותר גדול, ואנחנו רוצים לעשות פעולות אלמנטריות. רוצים לאפס את 5 באמצעות 3. איך אנחנו יכולים לעשות את זה? איזה פעולה אנחנו נוהגים לעשות בשביל לאפס את 5 באמצעות 3? מאוד פשוט. r2 מקבל 3r2 פחות 5r1. למה? 3 פעמים 5 פחות 5 פעמים 3 זה 0. איפסנו. יש לזה השפעה על ה-4 והש... שפה, על ה-7 כמובן שלו, והצלחנו לאפס מה שרצינו. הנה מה יוצא. 3, 7, 0 מינוס 23. ועכשיו נשאלת השאלה, במה אנחנו מתקנים? לא לשכוח שפעולות אלמנטריות על דטרמיננטים מחייבים אותנו לעשות תיקון. במה נחלק? כפלנו גם ב-3, הנה, וכפלנו גם ב-5. הנה, אז במה אנחנו מחלקים? אתה מציע בשלוש ובחמש, זהו, שזה לא נכון. זהירות, אנחנו לא כופלים, לא מחלקים בכל דבר שאנחנו כופלים. אנחנו צריכים לבדוק איזה פעולות אלמנטריות ביצענו על שורה מסוימת. כאן, את השורה שביצענו על פעולות אלמנטריות ואותה שינינו, זה רק R2. אנחנו רוצים לבדוק איזה שורה שינינו ואיזה שינוי עשינו. אז כמו שאמרנו, שינינו את R2. בואו נראה איך שינינו. קודם כל, כפלנו אותה ב-3. R2 מקבל 3R2. רגע, כפלנו ב-3, צריך לחלק ב-3. אחר כך, הוספנו מינוס 5 פעמים את R1. להוסיף כפולה של שורה אחרת לא משפיע על הדטרמיננטה, ולכן לא צריך לחלק בחמש. נכון, צריך לחלק רק בשלוש, אז בואו נחלק. הנה, לא בחמש. למה? כי חמש כפלנו שורה אחרת, לא את השורה של... שלתוכה הצבנו. ולכן צריך מאוד מאוד להיזהר פה. מה מקבלים בסוף? שלוש כפול מינוס עשרים ושלוש, כי זו מטריצה משולשת, מכפלת אברי האלכסון, לחלק לשלוש ויוצא בסוף מינוס עשרים ושלוש. אתם יכולים לבדוק שאין פה טעות. שלוש כפול ארבע פחות שבע כפול חמש, שתים עשרה פחות שלושים וחמש, אכן מינוס עשרים ושלוש. ושימו לב מה קרה כאן. כפלנו בשלוש, חילקנו בשלוש, אבל לא הוצאנו שלוש, כגורם משותף, ולכן לא תמיד כשאנחנו כופלים שורה בסקלר זה שקול להוצאת גורם משותף מאיזושהי שורה או איזושהי עמודה. והנה הדוגמה שכדולמדה ביקש מאיתנו קודם, לא תמיד כפל של שורה בסקלר שקול להוצאת גורם משותף, לכן אנחנו לא מנסחים את זה ככה. מאיזושהי סיבה כפלתם שורה בסקלר, חייבים לחלק בסקלר שבחוץ. ואין פה שום הוצאת גורם משותף. לא הוצאתי פה שלוש כגורם משותף משום מקום. זהו חברים, סיימנו להפעם. בשיעור הבא נראה איך אנחנו משתמשים בכל הפעולות בשביל לחשב דטרמיננטים. תודה רבה לכם.